ברוכים הבאים ל-555, שרשרת חרוזים של ראיונות בני חצי שעה, ואנחנו כאן במסגרת ראיונות של סופרי פנטזיה ומדע בדיוני. ישראלי. ישראלים, כמובן, אנחנו עדיין לא abroad. אז אני אביטל קופר כהן, אני מחברת הספר פרצלוויל מסדרת העולם האסור, אבל אני כאן בכובע המראיינת של חברי לאורות הצפון, קבוצת סופרי פנטזיה ומדע בדיוני, אורי מאיר. הצפון. מה? כן, היי. אז אני כולנו אורי בצפון. מאיר. כן. אולי לפני שנגיע לנושא שלנו, אני אגיד שגם אני פתחתי הוצאה לאור בשנת 2007, לפני כמעט 19 שנה. הספר הראשון שכתבתי הוא היה שלי, זה כתר מלכות, 5 סיפורי מדע בדיוני ופנטזיה שקשורים למקורות היהדות. אביטל, את בטח זוכרת את זה היטב, עם כל בהחלט. הדברים שלך שלא נספיילר כרגע. כן. אחרי זה עשיתי קובץ של סדנת כתיבה בבאר שבע של סופרים ישראלים גם כן, לאו דווקא מדע בדיוני פנטזיה, זה נקרא תמונות באר שבעיות, ובשנת 2021 הוצאתי לאור את הרומן שלי, חידת אבן השתייה, אבל היום אנחנו מדברים על ספר שתרגמתי ועוד מעט יראה אור, שזה הספר אלים קטנים מטרי פרצ'ט. ואני ממש מחכה לו, בגלל שאני אעשה עוד ככה רענון. אני ואורי הכרנו עוד לפני שהכרנו. אורי, אתה יודע למה אני מתכוונת? לפני אפשר להגיד. שנתיים, בדיוק, כי אנחנו עכשיו מתקרבים לפורים, היה כנס דורות בחיפה, ואני נכנסתי להרצאה משום שההרצאה הייתה על טרי פראצ'ט, ואני מאוד אוהבת אותו, אמנם לאחרונה אני לא קוראת אותו, אבל עכשיו אני באמת מחכה לספר הבא שעומד לצאת לאור, והיה שם בחור ליד הזה שהסביר וסיפר, והיה מאוד מאוד את מעניין. זוכרת איך קראו להרצאה הזאת? אני ממש לא זוכרת. אז אני זוכר, להרצאה קראו טרי פרצ'ט, המיתולוגיה האמיתית של אנגליה, והרעיון היה נכון, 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 נכון. שטולקין אמר שהוא כתב את המיתולוגיה של אנגליה, ואז חשבנו שיהיו מכות עם הטולקינאים, בסוף זה לא קרה. זה לא קרה, זה לא קרה. אבל הייתה הרצאה מאוד מעניינת, ואחר כך פגשתי אותך, אורי, באורות הצפון, כלומר, והתחלנו להנחות את פודקאסט המפץ הקטן, והשאר זה היסטוריה, אבל כן, אני באמת מחכה לספר אלים קטנים, ויש לי שאלה, מה כן, בכלל תפס אותך בפראצ'ט? בוא לא נתחיל רק, אנחנו הולכים לדבר על ההומור של פראצ'ט, כן. אבל מה תפס אותך בפראצ'ט? מה קרה, נשאבת מקורא רגיל למישהו ש... כן, הפך להיות זה מישהו- התהליך הדרגתי, זאת אומרת, בעצם אני נחשפתי לפרצ'ט, אני חושב, בתחילת שנות ה-90, שהייתי בצבא, אח של חבר שלי סיפר לי עליו, עורך דין חיפאי, בשם יגאל פישר, והספר הראשון שקראתי של טרי פרצ'ט זה ספר שנקרא Guards Guards, הוא תורגם לעברית בתור שומרים שומרים. נכון. ואהבתי את הספר, ספר מאוד חמוד, אבל לא סופר אהבתי אותו. גם נתתי למי שהייתה חברה שלי אז לקרוא את הספר, והיא כזה, כן, זה נחמד, אבל הגיבור הראשי קצת אהבל, וזה, מה הקטע עם זה? ואז קראתי, הספר הבא של פרצ'ט שקראתי זה ספר שנקרא Moving Pictures, שנקרא בעברית ראי נועה. נכון, נכון. אין לי, שוב, שני הספרים האלה, ובעצם רוב הספרים של פרצ'ט, אין לי מושג איך הם תורגמו לעברית. אבל מה שכן אני יודע זה שאני קראתי אותם באנגלית ומאוד נהניתי, וזהו, אני חושב שמהספר הזה כבר הייתי די מכור, וכבר חיכיתי לעוד ספרים וכולי וכולי. ראיינו אז, אני חושב אז בערך הוא יצא, זאת אומרת, זה היה איזה 92 או 3 או משהו כזה. אתה עושה לי חשק לחזור, כי אני האמת שקראתי את טרי פראצ'ט ממש בשרשרת, כל ספר שיכולתי למצוא פשוט תפסתי וקראתי, ואז זה ככה, הגל אבל עבר, בעברית או באנגלית? בעברית, בעברית. אני מצאתי אותם בעברית, אני אומר, ובאמת יהיה מעניין לקרוא הוא באנגלית. קשה במיוחד לתרגום, עוד שנייה אני אתן לך איזה דוגמה, שאין לי מושג איך תרגמו אותה לעברית. מה זה? אני אומר, אנחנו הולכים לדבר על השוואה בין המדריך לטרמפיסט לצבע הקשף, נכון? עוד שנייה. נכון מאוד, אז זהו, עכשיו אחרי ששמענו קצת על העניין הזה, באמת מעניין אותי. המדריך לטרמפיסט בגלקסיה.
כן, וצבע הקשת. כן. איך אתה בדיוק קושר ביניהם? אני אנחנו חושב, מדברים כאן על שני תיירים למעשה, סוג של, אבל אפשר מכאן להגיד, והלאה כן. הכל מתגלגל אחרת לגמרי. אז בוא נשמע אה, ממך מה זה אומר. טוב, בעצם אני חושב מה שמפתיע בדמיון בשני הספרים האלה, זה שני ספרים שעל הנייר אני יכול עכשיו להגיד לך לפחות 10 דברים מאוד מאוד דומים בשני הספרים האלה, ואז הם בעצם, אני רוצה לטעון, הולכים לכיוונים נורא נורא שונים. קודם כל נתחיל מזה שהאחד, פחות או יותר, אפשר להגיד שהספר של אדמס, המדריך לטרמפיסט בגלקסיה, כן, אני אתן רק תקציר קטנטן, עוסק בבחור